להיות מאושר שם. זו ועדת חקירה לחקר האסון במירון. כן, זה לקח כמה שבועות, אבל הממשלה בסוף התחלפה, ושר הביטחון גנץ מגיש היום את ההצעה לחקירת האירוע הזה. איתנו ישראל דיסקין, שלום ישראל. שלום, בוקר טוב. אתה אחיו של שמחה, בונים דיסקין, זכרו לברכה, שנהרג באירוע הטרגי הזה. הנה קיבלתם את מה שרציתם. אתה מרוצה הבוקר? אני קורא לזה מרוצה, אבל אני לא כיוון טוב. ועדת החקירה בסוף היא לא המטרה, המטרה זה מניע של עושה נוסף. כן, צריך לברך על זה. אתה מאוכזב מן העובדה שמרחו את זה בממשלה הקודמת? אתה מאוכזב מן העובדה שדווקא הפוליטיקאים החרדים ניסו לתקוע מקלות בגלגלים? מאוכזב מדבר אחד, מאוכזב מזה שמי שפעל לזה בסוף זה היה אנחנו, המשפחות, ולא נבחרי הציבור. זה מה שמעט זה. אני הייתי מעדיף להיות עסוק ולהנציח את זכרו של אחי. אני מעדיף להיות עסוקים ולהנציח את הזכר של כל הקדושים. במקום זה היינו עסוקים ולהילחם על כך שקודם כל יהיה צדק, נמנע אסון נוסף. תגיד, מישהו דיבר איתכם? עד שנכנס השר כהנא למשרד הדתות, לא היה אף פנייה מגורם ממשלתי, אלא פנייה שלנו לגורמים הממשלתיים. זו היה השר הראשון שנתן לך. אני לא שומע, אני מתנצל, איבדתי אותך. אני אומר, עד שהשר כהנא נכנס למשרד הדתות, לא היה שום פנייה אלינו מאף גורם ממשלתי. וברגע שהשר כהנא נכנס, הוא יצר איתכם קשר? כן, השר כהנא היה הראשון שנתן לך קשר. טוב. אז לפחות הנחמה הקטנה הזו, אם כי כמובן היא לא נחמה על האבדה הכבדה הזו שלכם, גם ועוד 44 משפחות שאיבדו את היקר להם מכל. תודה רבה, ישראל. נצפה כמובן לשמוע מה קרה שם. כולנו רוצים לדעת מה קרה שם. תודה רבה.